אחרי שראינו את ההבדלים בין value type ל-reference type, אנחנו הולכים להסתכל על מה קורה כאשר אנחנו פותחים מערכים. אנחנו יכולים להגדיר מערך מסוג value type, ואנחנו יכולים להגדיר מערך מסוג reference type. ובזיכרון קורים דברים שונים לגמרי. למה חשוב לנו לדעת את זה? מפני שכל הזמן קורה שאנחנו בפרויקטים בתכנות משתמשים במערכים. אז בדיוק כמו שהיה חשוב לנו להבין מה קורה בזיכרון כאשר יש לנו אובייקט אחד, כאשר הוא מ-value type או מ-reference type, מה קורה כאשר אנחנו שולחים אותו לפונקציה, איך הוא מתנהג בגלל הצורה שבה הוא בנוי בזיכרון, אז ככה מאוד חשוב לנו להבין מה קורה כאשר אנחנו מתעסקים עם מערכים. אז בואו נמשיך מהפרויקט הקודם. יש לנו כאן את הקלאס שבנינו time, ואנחנו הולכים לשנות אותה בחזרה לסטרקט. זה אומר שכעת time הוא value type והוא מתנהג כ-value type. ואני רוצה לבנות מערך ממנו. יש לנו כאן את התוכנית הראשית, נשים אותו פה לידינו. Solution Explorer אפשר לסגור. וכעת אנחנו רוצים לראות איך בעצם ניתן ליצור מערך מהדבר הזה. את זה אני לא צריך. את זה אני לא צריך. נוריד מפה כל מיני דברים ישנים. ואני אשמור לאחר כך. אז איך אני בעצם מגדיר מערך? אז אני יודע שאם אני רוצה להגדיר מערך של אינטג'ר, אז אני פשוט כותב int סוגריים מרובעים, array שווה new int סוגריים מרובעים, נותן פה איזשהו גודל, ויש לי עכשיו מערך. עכשיו, אם אני רוצה לבנות מערך של time, נניח אני רוצה הרבה זמנים בתוכנית בבת אחת לנהל. במקום int, אני רושם time. בואו נעשה מערך בגודל 5. אז כאן יצרנו בעצם מערך. עכשיו, דבר ראשון, אנחנו צריכים להבין כזה דבר. זה לא משנה אם time הוא value type או reference type. זאת אומרת, זה לא משנה מה בדיוק יצר את time. struct, class, enum וכו'. מערך הוא תמיד reference type. מערך הוא תמיד class. זה בעצם איזושהי מחלקה שיורשת מחלקת בסיס של כל המערכים שנקראת array. array זאת מחלקת הבסיס של כל המערכים, אנחנו רואים כאן שהיא class. אז כל מערך שאנחנו בונים, לא משנה מה יצר אותו, הוא reference type מפני שהוא נגזר מקלאס. כאשר אתם לוחצים נקודה על המערך, אתם רואים המון המון פונקציות. מי כתב את כל הפונקציות האלה? הרי אנחנו לא כתבנו אותם. הם הגיעו ממחלקת הבסיס, מ-array. אוקיי, אז יש לנו עכשיו את המערך הזה, ואנחנו רוצים לבוא ולהכניס ערכים למשתנים שלו. אז יש לנו פה גישה, כמובן, לתא מסוים, בוא נניח תא מספר 0, ואנחנו יכולים ללכת ל-hour ולהכניס לתוכו איזשהו ערך. בוא נניח 10. יש לנו שוב פעם גישה לתא הראשון. מינט, נניח 0.7, יש לנו עוד פעם גישה לתא הראשון, second, 30. בואו נשתמש בקוד הזה בשביל להציג אותו. ואנחנו רוצים להציג את ה-hour, את המינט ואת ה-second. נריץ. ונראה שהכל עובד כמו שצריך. עכשיו, שימו לב שאנחנו כעת ביצענו new עבור יצירת כל המערך. לא ביצענו new עבור יצירת האובייקט האחד והיחיד מסוג time, מפני ש-time כרגע מוגדר כ-value type. זאת הסיבה שלא היינו צריכים ליצור new עבור time. בדיוק כמו שכשלמדנו על value type ו-reference type, יכלנו לבנות time, my time, וזה בעצם היה יוצר לנו את האובייקט. לא היינו צריכים ללכת וליצור new. היינו יכולים לבצע שווה new time, למרות שהוא value type, וזה לא היה משנה את התמונה בזיכרון, וזה לא היה משנה את העובדה שזה עדיין value type ולא reference type.
זאת אומרת, גם בצורה כזאת יכלנו ליצור אובייקט ספציפי מהטיים הזה, כמו שראינו בדוגמה, בלי ליצור new. אז בדיוק אותו הדבר, אנחנו לא היינו צריכים ללכת כאן וליצור new מהטיים הראשון. הניו שאתם רואים כאן שייך לכל האובייקט של המערך עצמו. בואו נבין מבחינה סכמטית מה קרה כאן בזיכרון. אז יש לנו כאן את הזיכרון שהולך להיות עבור מערך שמכיל value types. אז אנחנו מדברים על struct time שיש לה hour, minute וsecond. ואנחנו עכשיו יוצרים time, סוגריים, מרובעים, array. זה יוצר לנו רק תא זיכרון שנקרא array, והוא בעצם רפרנס לאובייקט שהוא המערך עצמו, לא לאובייקט טיים, מפני שאמרנו שכל מערך הוא רפרנס טייפ. הדבר הבא, עשינו שווה new time בגודל 5, כאן בעצם יצרנו את האובייקט עצמו של המערך. מערך הוא אובייקט, רפרנס טייפ, ונוצר לנו אובייקט. וכמובן הכתובת שלו נכנסה לתוך הרי, בואו נראה מה קרה לנו. אנחנו רואים שכל המערך הזה זה בעצם אובייקט מאוד מאוד גדול. אנחנו רואים אותו פה, כל הדבר הזה. יש לכל תא אינדקס 0, 1, 2, 3 ו-4. וכל תא בו הוא מסוג time. וזאת הנקודה הכי חשובה שאנחנו צריכים להבין. אם אנחנו יוצרים מערך מסוג value type, זאת אומרת הטיפוס נתונים שיצר את המערך הוא value type, לדוגמה במקרה הזה time הוא value type כי הוא נוצר מסטרקט, אזי כל תא במערך זה האובייקט עצמו. ככה זה עובד עם הערכים של value type. לכן האובייקט עצמו של כל המערך מכיל 5 אובייקטים מסוג time, שכל אחד יש לו כמובן hour, minute וsecond. לכל המערך יש כתובת. האובייקט שהוא מערך יש לו כתובת. והכתובת נכנסה לרפרנס array שמסוגל להחזיק כתובת של מערך. הדבר הבא שעשינו זה מיד יכלנו לגשת ל-hour, minute וsecond של תא מספר 0. מפני שבתא מספר 0 כבר קיים לנו אובייקט time. אז הכנסנו 10.0.7.30 והופה הם נכנסו מיידית לתא הראשון. עכשיו, אם אנחנו רוצים לראות מה קורה בנוגע לרפרנס טייפ של כל תא בעצם הוא רפרנס טייפ במערכים, זה סיפור אחר לגמרי. בואו נחזור בחזרה ונסתכל על מצב שבו אנחנו הולכים לסטרקט ומשנים אותו לקלאס. אז כעת הטיים שלנו הוא מטיפוס שהוא נוצר על ידי קלאס ולכן הוא רפרנס טייפ כמובן. כל מה שעשיתי זה שיניתי מ-struct לקלאס ואני רוצה להריץ את התוכנית. שימו לב מה יקרה עכשיו. התוכנית קורסת. איך זה יכול להיות שכעת התוכנית קרסה? אם אנחנו נריץ אותה בעזרת הפליי, שזה אומר F5 ותתבצע קריסה, אז אנחנו נראה בדיוק את הפקודה שגרמה לקריסה והסבר על מה בדיוק קרה. ואנחנו הולכים לראות שהדיבאגר נכנס לפעולה והוא מצביע לנו בדיוק על השורה הראשונה שבה ניסינו לגעת בתא הראשון, ואנחנו רואים שיש לנו פה איזה בעיה שנקראת null reference exception. מה זה null אנחנו נסביר בהמשך. Object reference not set to an instance of an object. זאת דרך אגב שגיאת הריצה הנפוצה ביותר שקיימת לפי דעתי בעולם פיתוח התוכנה ב-object oriented, אבל היא גם די פשוטה לפתרון ובין הבעיות שהכי קל לפתור אותן. ומה שהמערכת אומרת לנו פה בעצם זה שקיים לנו רפרנס, אבל לא קיים בתוך הרפרנס שום כתובת לאובייקט אמיתי. כלומר, לא קיימת שום כתובת לאובייקט אמיתי בתוך הרפרנס. במילים אחרות, הרפרנס שלנו לא מצביע על שום אובייקט. אם הוא לא מצביע על שום אובייקט, זה נחשב שיש בו את הכתובת 0, שזה בעצם, במילים אחרות, null. null
או נול בגרמנית זה אפס או כלום, ולכן נל זה ביטוי בעולם האובג'קט אוריינטד שאומר הכתובת אפס. אם רפרנס לא מצביע על כלום, אפשר להגיד שיש בו נל, או אם יש בו נל, אפשר להגיד שהוא לא מצביע על כלום. אבל למה קיבלנו את השגיאה הזאת עכשיו, כאשר כל מה שעשינו זה שינינו מ-struct.